פרוט-רוסית, ומאמנת שלהם מרוסיה, אינה ביסטרוב. בנות נורא נורא חרוצות, דיברתי עם מאמנת שלהם, היא אמרה שלא צריך להגיד, הם כל הזמן עובדות, צריך רק להגיד די בנות, די בנות זה היפנים. מאוד גבוהה. ברכבת מעניין, תסתכלו איזה יופי. בראבו בנות. דברים מאוד מיוחדים יש אצל יפניות. קולבריישן, ריסק. מסירה. מדויק. עבודה מאוד סינכרונית, קשה, מעניינת, עוד מסירה מדויקת. מאוד מאוד התקדמו בנות יפניות השנה האחרונה. יד הציון של רוסיה, כולם כאן מחכים, מחכים השנייה. אז נדע, באיזה מקום? איזה מסיימי? הבגדים מאוד יפים של דיזיינר. 28, נבחרת רוסיה, עולה למקום הראשון, בלרוס, שנייה, ישראל, שלישית, בדיוק כמו בכדור. אני רוצה להגיד ולסכם שהיום נבחרת רוסיה, בלרוסיה וישראל, זה שלוש המדינות המובילות בעולם. ואני מאוד מאוד גאה שנבחרת ישראל בין הבנות, בין המדינות מובילות בעולם. נאחל הצלחה לנבחרת ישראל באליפות עולם מאוד קשה, שיהיה עוד שלושה שבועות בצרפת.